הקורס הזה, המיוחד שבו, שהוא פונה בעצם לקהל יעד, גם לאנשים שהם בתחום הפוטו-וולטאי, וגם כאלה שלא, אבל עם רקע מינימלי בחשמל. והוא בעצם סוקר מההתחלה עד הסוף את כל הנושא של תכנון והקמה של מערכת פוטו-וולטאית. זה כן עזר, כי זה כן נתן לי איזשהו שיטתיות. יותר פרטים כמו לקחת פאנל ולדעת לא מה הוא נותן ב-100%, אלא מה הוא נותן כשהשמש בזווית מסוימת, עד כמה זה משפיע, איך זה משפיע ואיך... קצת יותר לעומקם של דברים. תפקידי בחברה בעצם זה להגיע לאתר ולהגיד מה אפשר לעשות שם, מה כדאי לעשות שם, למה אפשר להגיע ולמה לצפות. הרקע שלי יותר גדול עכשיו. אני יודע את כל הרכיבים כמעט, איך זה עובד, איך החיבורים. הטכני, יש לי מלא אינפורמציה על כל המערכת. ללמוד תוך כדי עם עוד אנשים, ליצור פה נטוורקינג ולהתחיל לעבוד. מדהים, נהניתי מכל רגע.